3, 4 ו... נו. לא, קיום, אני אגיד לך. מתאים לי, לא יעבור. נו כבר. משפחת אלקלעי. זה לא מרוק עם חור. נגיעה של פאשה. זה מה שאני מביא. בעזרת השם אני לא עוזר שום. יאללה, כולם. אבל גם נוח. 3, 4 ו... טוב, תעזוב. יאללה ספורט. תעשי לו גם. יאללה גם גולן. 1, 2 ו... אני מכיר את זה כל כך טוב. אני קורא אותו. אני יודע את זה. אני קורא אותו גם. זה מסובך. זה קשה. עכשיו תגידו, אל תעמוד ליושב-ראש. זה מתחיל להיות אמצע הלילה של גולן וכפיר, אז כבר זה חוסר שפיות. היא בעייתי, היא לא יודע, אני חוץ משלום שלום אין לי את הכלום, אני לא מכיר אותה בכלל. אבל אני מכיר את משה. משה אני מכיר. ומשה חייב לעבוד. גם אם זה היה לו לא ככה צוחק. גם אם זה לנקות את השיפוצים בבית.